אז אני ממשיך, אני ממשיך לדבר על כוח החיכוך. אני רוצה להזכיר כמה דברים. אז ככה, אני אקח משטח. על המשטח אני יכול לשים גוף. גוף. מה אני רואה? גוף נמצא על המשטח. ואני רוצה להזיז את הגוף. זאת אומרת להפעיל על הגוף כוח. למשל, אני מפעיל כוח בכיוון משמאל לימין. הנה. מפעיל כוח לגוף. ואני רואה שגוף לא זז. נשאל שאלה, למה? למה גוף לא זז? אנחנו יודעים למה. כי בין הגוף ובין המשטח יש מגע ויש כוח שנקרא כוח החיכוך. מה זה כוח החיכוך? הנה הוא, כוח החיכוך. זה כוח החיכוך, זה כוח שמפעיל משטח לגוף. אני מפעיל כוח, למשל, 3 ניוטון, רואה שגוף לא זז, זה סימן שכוח החיכוך סטטי. גם כן 3 ניוטון, אני מתחיל להגדיל כוח, ופתאום, למשל, ברגע שאני הגעתי ל-11 ניוטון, גוף מתחיל לזוז. מה זאת אומרת? שאני הפעלתי כוח המינימלי. כוח המינימלי אני מפעיל. כוח המינימלי, הנה, כוח המינימלי, כוח המינימלי אני מפעיל, כוח המינימלי, אוקיי? שבמקרה שלנו שווה לכוח חיכוך סטטי מקסימלי. שווה לכוח חיכוך סטטי מקסימלי, FS max. מה זה כוח חיכוך המינימלי? מה זה כוח המינימלי? כוח המינימלי זה כוח שיש צריך להפעיל לגוף כדי שגוף יתחיל לזוז. כוח המינימלי זה כוח שיש להפעיל על גוף כדי שהוא יתחיל לזוז. מה זה כוח חיכוך סטטי מקסימלי? כן, זה כוח המינימלי שיש להפעיל לגוף כדי שהוא יתחיל לזוז. זאת אומרת, כוח חיכוך סטטי מקסימלי, לפי חוק ראשון של ניוטון, שווה לכוח המינימלי שיש להפעיל לגוף כדי שהוא נתחיל לזוז. עוד פעם הסברתי. עכשיו, יש משטחים שונים, ובגלל זה אנחנו יודעים שאם גוף הזה נמצא על המשטח, ואחר כך אני מעביר את הגוף למשטח, נגיד שעשוי מקרח, אז שם כוח המינימלי קטן יותר. למה? כי החיכוך בין הגוף ובין הקרח יהיה קטן יותר. ואנחנו יודעים שלמציאת מקדם חיכוך הסטטי המקסימלי, מה צריך לעשות? לחלק כוח חיכוך סטטי המקסימלי למה? לכוח הנורמלי.
אנחנו יודעים, הנה, זה כוח נורמלי. למה כוח נורמלי שווה? כוח נורמלי שווה לכוח הכובד שפועל לגוף. אז אני יכול לכתוב שזה כוח הכובד וזה כוח נורמלי. מה אנחנו יודעים? שאין שווה ל-G. לפי חוק ראשון, לפי חוק ראשון של ניוטון, G שווה MG, ובגלל זה אנחנו יכולים למצוא מקדם החיכוך הסטטי המקסימלי ככה. הנה, אפס מקס חלקי כוח נורמלי, אבל כרגע אני הוכחתי שכוח חיכוך סטטי המקסימלי יש לחלק לכוח נורמלי, אבל כוח נורמלי שווה ל-G, G שווה ל-MG, זאת אומרת, מכאן נובע ש-N גם כן שווה MG, זאת אומרת, במקום N, מה אני יכול לרשום? MG. ולעשות מסקנה האחרונה למציאת מקדם החיכוך סטטי המקסימלי, יש לחלק, הנה אתם רואים, כוח חיכוך סטטי מקסימלי שווה לכוח המינימלי שיש להפעיל לגוף, זאת אומרת, אני יכול לרשום F מינימלי, לחלק למה? ל-MG. זהו. המסקנה. הנה, זה המסקנה. למציאת מקדם חיכוך סטטי המקסימלי, יש לחלק כוח המינימלי לכוח הכובד ששווה ל-MG. יפה? בטח. בוא לפתור איזשהו בעיה. אוקיי, בואו לרשום איזשהו בעיה. בעיה היא ככה: מסת הגוף נגיד 5 קילוגרם, ידוע. אם אנחנו מפעילים כוח על הגוף הזה, הוא התחיל לזוז מתי שכוח שפועל עליו, נגיד 25 ניוטון. כוח שיש להפעיל על הגוף, כשהוא התחיל לזוז 25 ניוטון. זה כוח המינימלי נתון. מה צריך לעשות? למצוא מקדם החיכוך סטטי מקסימלי במקרה הזה. יפה. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים כדי למצוא מקדם חיכוך סטטי מקסימלי,
יש לחלק. כוח חיכוך סטטי מקסימלי לכוח נורמלי. אבל עכשיו שימו לב מה אני צריך לכתוב. כוח חיכוך סטטי מקסימלי שווה לכוח המינימלי שיש להפעיל לגוף כדי שגוף מתחיל לזוז. כוחות האלה שווים אחד לשני לפי חוק ראשון של ניוטון. חוץ מזה, מה אנחנו יודעים? שכוח נורמלי שווה לכוח הכובד. לכוח הכובד. כוחות אלה גם כן שווים אחד לשני לפי חוק ראשון של ניוטון. G שווה תמיד MG. זאת אומרת, כוח נורמלי גם כן שווה MG. אז מה אני יכול לכתוב? מיו S מקסימלי, מקדם החיכוך המקסימלי, שווה קו חילוק. כוח חיכוך סטטי מקסימלי שווה למה? לכוח המינימלי. כוח המינימלי נתון, זאת אומרת F מינימלי. למה צריך לחלק? ל-N, אבל N שווה MG. זהו, פתרתי בעיה. שווה קו חילוק. מציבים 25 ניוטון לחלק למסה 5 קילוגרם. למה צריך להכפיל? ל-G שתמיד 10 ניוטון לקילוגרם. קילוגרם, קילוגרם. ניוטון, ניוטון. מה יוצא? 25 חלקי 50. 25 זה חצי מ-50. זאת אומרת, מקבלים 1.2 או 0.5. תשובה, מקדם חיכוך סטטי מקסימלי שווה 0.5. זהו, ככה פותרים את הבעיות לפי השלבים. לפי השלבים, בבקשה, קודם כל כותבים שלב 1, אחר כך 2, אחר כך 3, אחר כך 4, וזה שלב מה שאתם רואים פה, כן? זה שלב 5, ותשובה היא שלב 6. זהו, ככה פותרים את הבעיות. תודה רבה, ולהתראות.